כל שאלות, זמן קצוב. אני רק מבקשת באמת שאלות. היה לנו חשוב שבערב הזה תהיה הזדמנות שאנחנו נציג בקצרה את הדברים, ויהיה הזדמנות באמת לענות לדברים שמעניינים את מי שנמצאים ונמצאות פה. אז באמת שאלות ופחות הגיגים או נאומים. ואני מתנצלת מראש שאנחנו לא נאפשר פה התפרצויות. אני יודעת שהנושא קשה, וכמו שאמרתי קודם, קשה לכולנו. אבל שוב, המטרה של הערב הזה מבחינתנו היא להציג גם את העדויות וגם את העבודה שעשינו. אז בואו נתחיל. אורי, אפשר פה. יש לי שאלה לגבי כוונה, שיש לה שני חלקים, החלק הראשון לאבנר או למיכאל, והשני לשניכם, והשני למיכאל. אז החלק הראשון הוא נאמר קודם, שהשורים שליטה, או אתם באופן אישי, לא מתכוונים להאשים את החיילים, את העדים או אחרים, בכך שהם התכוונו להרוג את האנשים שהם הרגו. והחלק הזה של השאלה הוא האם ככל שיש אסקלציה במבצעים והרעות פתיחה באש משתנות איך שהן משתנות וכולי, האם באמת אנשים לא התכוונו לעשות מה שהם עשו? זאת אומרת, אם אי אפשר לומר שבהדרגה זה נהיה יותר ברור מה עושים, והמרחק בין לעשות את זה בכוונה לטעות או לא לשים לב וכולי הופך לבלתי, זאת אומרת, לבלתי משמעותי. החלק השני של השאלה הוא החלק המשפטי בינלאומי שקשור לכוונה. גם אם הדוקטרינה הזו של הזהרנו ולכן נותר לנו להניח שאין אזרחים, אז ברור במרכאות שהיא לא לגיטימית, היא לא מכשירה את ההרג, אבל האם היא מעבירה את מי שמבצע הרג והרס בצורה הזו מבצע ברשלנות או בקלות דעת למבצע בכוונה, שזה כאילו שהופצה, אז במקום להפציץ שכונה שלמה בשביל להרוג את כל תושביה, יוצרים מצב שבו יהרגו 15%, 10%, 5%, שזו בעצם סוג של החלטה כמה אנשים יהרגו במבצע. תודה. מיכל? טוב, קודם כל ככה לחדד את מה שאמרתי בדברים קודם. ברור לנו ממה שאנחנו שומעים מהחיילים, שהחיילים לא נכנסו שם במטרה לבצע טבח, במטרה להיכנס ולהרוג זקנים וילדים ולא יודע מהבחינה הזאת. עכשיו, לגבי השאלה מה היה בתוך הראש של כל חייל שירה עם הרובה שלו, כמובן אני לא יכול להגיד. אני יכול כן להגיד שמה ששמענו מהחיילים, כמו שאמרתי מקודם, זה שבמידה רבה התפיסה הייתה שאין אזרחים. זאת אומרת, הכוונה לא הייתה להרוג אזרחים. הכוונה הייתה להרוג מחבלים, הכוונה הייתה להרוג באויב. אבל כשהתפיסה שלך, כשאתה נכנס לשכונה, שכל אדם שאתה רואה, כל צללית שאתה רואה, כל תנועה חשודה שאתה רואה, זה בהכרח אויב. וזה לא רק עניין של ככה תחושת בטן או משהו שהם שמעו מאחר. זה מה שירד להם בתדריכים, וזה אגב חזר על עצמו בכל הצקחים, זאת אומרת, בכל אזורי הלחימה, בכל מיני יחידות, זאת אומרת, זה לא מדובר באיזה משהו ספציפי, איזה מפקד, איזה מגד ספציפי, זאת הייתה תמונת הלחימה. עכשיו, כשהחיילים נכנסים לתוך הרצועה עם הלך הרוח הזה, אז מן הסתם, בטח ובטח, כשעבור כולם, למעט אולי חלק מהקצינים וכמה מהמילואימניקים, זה הפעם הראשונה שהם בסיטואציה כזאת שגם אומרים להם, אתם הולכים למלחמה. חלקם מפחדים. אז כמובן, כשהם נכנסים עם כל זה, כשההוראות פתיחה באש, מעבר להכנה המנטלית הזאת, או ההכנה העקרונית הזאת שאין אזרחים, כשהוראות הפתיחה באש, הכללים שאמרו להם הם ברורים, זה לא הוראות פתיחה באש מעורבנות, זה הוראות פתיחה באש ברורות. אתם יורים על כל זיהוי שאתם רואים. אז הם ירו. ובגלל זה, מהבחינה הזאת, אנחנו מן הסתם לא באים ואומרים, הנה, אתם רואים, הם נכנסו כי לא יודע מה קרה לנו, כי הפכנו להיות כזה או כזה. אנחנו אומרים, אלה היו הוראות פתיחה באש.
זאת הייתה התפיסה המערכתית. בגלל זה את השאלות שלנו אנחנו צריכים להפנות למעלה. מיכל, רוצה להתייחס? אני לא כל כך שהבנתי את השאלה, אבל כל הנושא של יסוד נפשי, אפשר לקבוע על בסיס נתונים שאנחנו, גם בלי חקירה פלילית, על בסיס נתונים בראיות, שבוצעו הפרות של דיני הלחימה. זה עוד לא אומר שבוצעו פשע מלחמה, משום שפשע מלחמה זה עבירה פלילית, והיא תלויה גם ביסוד נפשי, כוונה ויסוד נפשי וחברים. ולכן מה היה בלב ובמודעות של כל חייל וחייל, זה בטח לא משהו שאני מתיימר לדעת, רוצה להניח שאנשים לא התכוונו, ואני, יש לי הנחה שאנשים לא רוצים להרוג אנשים אחרים. הדבר מסתבך כשאנחנו עולים במעלה הדרגות למקבלי החלטות שנותנים פקודות, ופקודות האלה הן פקודות שבמהותן מסכנות חיי אדם. ואז שאלת הכוונה היא נהיית יותר מורכבת, כי אם בן אדם, אם מפקד יודע שפקודות שהוא נותן, למשל פקודות פתיחה באש, הן פקודות שהן לא עולות בקנה אחד עם עיקרון הכי מרכזי של דיני הלחימה, אז יש לו אחריות. יש לי שתי שאלות. אחת, שאלה כללית, כאן. שאלה כללית על הגורמים שמנסים להשתיק את הארגון שלכם, מאיזה כיוונים זה מגיע חוץ מארגונים ימניים, לא, זאת אומרת, דברים שברור לכולם, אם זה גם מגיע מלמעלה, מהממסד, או שיש לכם חופש ביטוי מלא, ואם כן, למה זה לא מגיע למדיה באופן נרחב יותר. שאלה שנייה ספציפית לגבי המלחמה. האם לאורך כל המלחמה הועלתה איזושהי טענה שבאה כביכול להצדיק את הירי על מוקדים אזרחיים בכך שהחמאס משתמש בהם כמגנים אנושיים ומחביא נשק מתחת לבתי ספר, בתי חולים וכו'. האם העדויות שלכם היו איזשהו מידע לגבי הדבר הזה, או שזה הייתה רק הנחה או איזשהו תירוץ שהשתמשו בו במדיה? לא הזכרתם את זה בשום מקום במשך העדויות, וזו טענה שבדרך כלל קשה מאוד להתגונן בפניה. תודה רבה. אז אני אנסה לענות על השאלה הראשונה. תראו, אני לא חושב שזה סוד שהמחנה שאנחנו בתוכו תחת מתקפה. אני חושב שיולי הזכיר את זה בנאום פתיחה, את העובדה שאנחנו מאוד שמחים לסולידריות הזאת, אבל הסולידריות הזאת נוצרה מכיוון, בין היתר, שאני חושב שהרעיונות הבסיסיים ביותר בדמוקרטיה הפכו להיות נושא במחלוקת. אני חושב שאולי אחד הדוגמאות הכי פיקנטיות, אבל גם הכי חשובות להזכיר, זה שחבר כנסת מכהן במפלגת השלטון, מספר 30 בליכוד, ניסה לפני כמה חודשים בעצם לשים רגל לארגון שפועל, לשוברים שתיקה, לארגון שפועל כדי להביא את האמת הזאת לאור, כן? אני לא יודע אם כולכם שמעתם על זה, אבל בעצם ניסה להתחזות לחייל ששירת בצוק איתן, נתן עדות שקרית, מכיוון שכל המראיינים שלנו חיילים בעצמם, אז די מהר עלינו על השקר, ולא פרסמנו כמובן את העדויות שלו, אבל אני חושב שזאת דוגמה אחת לניסיונות. אני חושב שהניסיון הזה היה פשוט ניסיון חושב, אבל כן, גם משקר צריך לדעת כמובן, אבל אני חושב שבסופו של דבר זה גם מוכיח את אמיתות הטענות שלנו, אבל אני לא חושב שזה היה הניסיון האחרון, אני גם לא חושב שזה היה ניסיון הכי מתוחכם, זאת אומרת, עם הממשלה החדשה יכול להיות שיש עוד כל מיני הפתעות שבדרך, אבל
אבל עכשיו לגבי החלק השני של השאלה, למה האינפורמציה הזאת לא מגיעה לקהל רחב יותר, אז אני יכול להגיד שהשבוע האחרון מבחינתנו היה הצלחה. אני חושב שאנחנו הרגשנו שהצלחנו להביא את האינפורמציה הזאת לבמה מאוד רחבה. כמובן תמיד יש עוד, כמובן תמיד צריכים יותר לדבר על הדברים, אבל אני חושב שזה קצת מביא אותנו בסופו של דבר לדבר הכי בסיסי שאנחנו אומרים. אנחנו בעצם דורשים מהחברה הישראלית לקחת אחריות, וזה בעצם מטאפורה שאני שמעתי אותה מהיום הראשון שלי בארגון. אנחנו מציבים מראה לחברה הישראלית, וכמו שראיתם, ההשתקפות היא לא יפה. ויש ניסיונות רבים להסתיר ולהשתיק, ואני חושב שדווקא השבוע הזה מבחינתנו הוכיח שאנשים כן רוצים לשמוע. ואני חושב שהדיון הציבורי שאנחנו הצלחנו לייצר, גם אם לא כל הדברים יצאו בדיוק לפי הנקודות שאנחנו היינו מוציאים החוצה, אבל הדיון הציבורי שכן נוצר, גם אם בצורה של כעס, זה בעצם המטרה שלנו, לעורר דיון על מוסריות שלנו, וספציפית לעורר דיון על איך נלחמנו בעזה בקיץ האחרון. בשביל השאלה השנייה, האם העדויות עולה שגם החמאס השתמש במבנים, בעצם בשכונות כדי לתקוף את הכוחות או בשביל לראות משם על ישראל, אז קודם כל בהחלט כן. זאת אומרת, גם בחוברת עצמה אפשר לקרוא עדויות לדוגמה על כבשים ממולכדות בצפון הרצועה. כמובן, מה שהחיילים סיפרו אתם יכולים למצוא בחוברת. עכשיו, יחד עם זה, באמת בקונטקסט ששמת את זה בשאלה, שבעצם, שזה הופך להיות ההצדקה לאופן הלחימה, אז פה חשוב לי להבהיר שני דברים. שקודם כל, ברוב המבנים, ברוב המקרים, כולל המבנים שעליהם נורתה אש, כולל הדמויות שעליהם נורתה אש, אז זה לא היה הסיפור. זאת אומרת, זה הדבר הראשון. רוב הבתים היו ריקים, כמו שבעדות ששמענו באותן שתי נשים במטע, שתי אנשים לא היו מעורבות, ומעבר לזה, בצורך העניין, כשאתה משתמש בדבר כזה, בטענה כזאת, כדי להצדיק ירי תותחים על שכונה, אז אתה בסופו של דבר, לא רק שאתה משקר, אתה משקר מתוך הנחה שהציבור בסופו של דבר בישראל לא מבין מה אתה אומר. כי כשאתה אומר שאתה יורה על בית מסוים עם תותחים בגלל שהבית הזה ירו קסאם, אז זה קשקוש מוחלט. בגלל שכשאתה יורה על בית מסוים, כמו שאמרתי, עם תותח ארטילרי, הפגז אולי פה ל-10 מטר מהבית, אולי 200 מטר מהבית, אולי אתה תפגע בבית, אבל אתה תפגע בעוד 15 בתים על הדרך. ואז הטענה הזאת, שבגלל שמבית אחד ירו, היא טענה בעייתית מאוד. כן. שומעים. אם אפשר רק לבקש שאלה אחת לכל אחד. שאלה אחת. מיכל, אתה דיברת פעמיים על 1,200 אזרחים שנהרגו מדוברי צה"ל, 1,500 דיון. כמה חמאסניקים שבאמת היה אויב שלנו נהרגו במלחמה? שזה גם איזה לקבל את הכוחות. אני לא, כמו שאמרתי, המספרים שנתתי הם מספרים מהאום ומצה"ל, אז אני לא שולט בהם זה, אבל סך הכל נהרגו בצוק איתן כ-2,200 איש. אז הוויכוח כמה מתוכם הם אזרחים וכמה מתוכם היו אנשי נוער חמאס, הוא ויכוח שמתנהל, שצה"ל מדבר על כחצי אזרחים וחצי לוחמים, והחלק לא לוחמים, צה"ל הוא אנשי חמאס לוחמים, והאום יש לו מספרים. אהלן, שלום, לוחם במילואים, יחידת חיל מאש. ורציתי לשאול שאלה קצת מכיוון אחר. יש לי גם קושי עם כל סוגיית העולם המשפטי, מכיוון שהעולם המשפטי לא כל כך מכיר בסיפור הזה של לחימה נגד ארגוני טרור, וכיוון שאני מניח שרוב החברים פה בקהל לא מחשבים את חמאס כארגון צדקה, אז אני תוהה לגבי זה, והאם דיני מלחמה תואמים את הלחימה כנגד טרוריסטים שמוסווים תוך אוכלוסייה אזרחית, כי הם בגדול מה שהם. והשאלה השנייה שלי זה האם
עם ארגון שעובדים שתיקה גם חוץ מלהציב מראה, לבקש לחפש את האמת, גם מבקש להגדיר עמוד שדרה ערכי חדש לסיפור הזה. כי בימין אז יש לזה תשובות. בימין מפרסמים דברים כמו תורת המלך, שאני מקווה שכולם פה מכירים, שזה דברי בלע וסדנה, שבאים ואומרים, זה מבחינתנו המוסר היהודי ללחימה. אז אוקיי, אז אם באמת יש מחדלים ויש שאלות ויש סוגיות מאוד מורכבות בלחימה של ישראל כנגד ארגוני טרור, אז למה שאנחנו, ואני לא בטוח שכשאני אומר אנחנו זה ברור מי זה אנחנו זה, אז כרגע אני רק פונה לארגון שוברים שתיקה, למה שאנחנו לא נבוא ונגיד, זה התורת המלך שלנו, זה איך שמדינת ישראל צריכה להתייחס ללחימה כנגד ארגון טרור. יעקב, תודה. אני מכיר את הטענה הזו, אין לה שום רגליים שהדיני הלחימה לא מאורגנים כדי להסדיר את הנושא של לחימה בטרור. זה פשוט דבר שאין לו שום... דיני הלחימה מסדירים כל לחימה בין גופים בינלאומיים, בין מדינה לבין גופים מבחוץ לה. ולפעמים גם מלחמות אזרחים, אפילו מלחמות אזרחים במשפט הבינלאומי של דיני המלחמה מסדירים, וכאשר יש שימוש בנשק, אז דיני הלחימה מסדירים אותו. טרוריסטים מבצעים פשעים, לפעמים פשעי מלחמה, לפעמים פשעים נגד האנושות. אין לי ספק שהחמאס במסגרת צוק איתן הפר את דיני הלחימה באופן חמור, ירה לעבר מרכזי אוכלוסייה אזרחיים, ואם הוא עשה שימוש במבנים אנושיים, אז זה פשע מלחמה בפני עצמו. אבל השאלה של מה מותר ללוחם לעשות מול לוחם אחר או מול טרוריסט, היא לא שאלה שהמשפט הבינלאומי לא עונה עליה, הוא עונה עליה, והאמת היא שהוא אפילו במובן מסוים, כשמדובר במלחמות, שמלחמות של צבא סדיר מול צבא סדיר, אז המצב הוא הרבה יותר חמור, משום שההנחה היא שיש סכנה קיומית. ומול ארגון טרור, עם כל הכאב שטרוריסטים יודעים ליצור בקרב האוכלוסייה שכנגדה פועלים, הם לא איום קיומי. ויש שאלות פילוסופיות ערכיות גדולות מאוד, האם מותר לפעמים כשאתה תחת איום קיומי לעשות אולי יותר דברים שלא מותר לך לעשות ברגיל. אז מה שבטוח הוא שצוק איתן לא הייתה מלחמה קיומית. אם אני אוכל רק להמשיך, או להמשיך או להוסיף, או אולי לקחת את זה לכיוון אחר. תראה, שלום, נכון? אתה הסתובבת בכיס, אם היית חייל טוב, בתוך הפקל הכיסים שלך, הגס הכחול הזה, רוח צהל, נכון? שוברים שתיקה הוא לא ארגון משפטי. יש לנו יועץ משפטי, מצוין, אבל אנחנו לא ארגון משפטי, אנחנו לא עורכי דין, אנחנו חיילים, חיילות ששירתו, בעצם... בדיוק, אז אני רוצה לענות לך, אני חושב ש... אני חושב ש... שדווקא אני לא מקבל את הנחת המוצא שלך שיש אולי לימין או איזשהו מוסר יהודי, אני יהודי ואני חושב שמה שאנחנו מדברים עליו פה תואם את איך שאני תופס מוסר יהודי ואני לא מסכים שמישהו אחר ייקח בעלות על התפיסת מוסר הזאת. אני חושב שדווקא באופן, לא יודע, אולי זה יפתיע, הפנקס הזה, הכחול, כן, רוח צה"ל, זה בעצם מסמך שנכתב פלוס מינוס בשנת 2000, כן? היו שם בתוך הוועדה שניסחה את הדבר הזה שאנחנו הסתובבנו עם התמצות שלו, זה מסמך די ארוך, הוא נמצא בגוגל, אפשר למצוא אותו מאוד בקלות, הוא בעצם מה שאני חונכתי עליו, מה שאני לימדתי את חייליי. אני חושב שהמסמך הזה, כמובן, יכול להיות שיש איתו בעיות לכאן ולכאן, אבל הוא אמור להנחות אותנו מבחינה ערכית. אני חושב שאחד הדברים המדהימים שקרו, שאולי חלקכם קראתם בחלק מהפרסומים שאנחנו היינו שותפים אליהם בשבוע האחרון, ניסינו גם קצת לגעת בנושא הזה שטיפה יותר מורכב, זה בעצם שינוי מהותי שמיכאל גם מתייחס אליו, דיבר על דחיה, דוקטרינה דחיה, אבל יש דוקטרינה אחרת שבעצם התפתחה פלוס מינוס באותם שנים. אחרי האינתיפאדה השנייה, יש ועדה חדשה, כן? יש איזשהו נוסח שאנחנו עדיין מחנכים חיילים לפיו, שהוא נכתב בשנת 2000, ובשנת 2005
מקימים ועדה חדשה עם פרופסור אסא כשר ועמוס ילדין, והם למעשה משנים באופן ערכי את איך שאנחנו מנהלים את הלחימה שלנו. והשינוי המהותי הזה של כשר וילדין בצורה נורא נורא פשוטה בעצם אומר שחיילי צה"ל הם בעצמם אזרחי המדינה, ולכן חייהם, ואני מפשט פה משהו הרבה יותר מורכב, חייהם בעצם במידה מסוימת קודמים לחיי אזרחי האויב. כן, בעצם משנים את הסדר של אזרחי האויב ושל החיילים. עכשיו, הדבר המדהים הוא שהמסמך הזה מעולם לא התקבל באופן רשמי. כן, ואחד מהאנשים שהשתתפו בוועדה הזאת, אילן פז, שהיה ראש המינהל האזרחי ומפקד חטיבה במהלך האינתיפאדה השנייה, הוא בעצם יוצא בצוק איתן, כותב בפייסבוק שלו, שהוא ישב באותה ועדה והוא התנגד למסקנות הוועדה, והמטכ"ל מעולם לא אישר אותה. אבל מה שמדהים, והדבר הזה עולה שוב פעם ושוב פעם ושוב פעם, בצורה די פומבית אני חייב להגיד, שאפילו שהמסמך הזה שנכתב ב-2005 לא התקבל באופן רשמי, זה המסמך שלפיו צה"ל פועל. אז אתה צודק, אותי מעניין לשאול את צה"ל מהו המסמך שאנחנו פועלים לפיו. כי יש מסמך כזה, יש איזשהו מבנה שאמור להיות מבנה ערכי שמדבר על טוהר הנשק, שמדבר על שימוש בנשק, שהוא לא יכול לטעום, הוא לא יכול לעמוד בקנה אחד עם מה ששמענו היום, יש דבר כזה. אבל למעשה אנחנו זרקנו את הדבר הזה לפח, אבל לא קיימנו עליו דיון ציבורי. וחלק מהניסיון שלנו היום הוא להביא את זה בפני הציבור, גם כאן, גם בבמות אחרות, בדיוק כדי להגיד, אם הדבר הזה קרה, בוא נכיר בזה, בוא נדבר על זה. כי מסמך כזה קיים, פשוט בחרנו לכתוב חדש בלי לשאול אף אחד. אני ברשותכם אקריא עוד שאלה אחת שיעל דיין ביקשה להעביר, ואחר כך ניקח עוד שאלה אחת ונסיים את הערב. אז אביחי, אני מפנה אותה אליך בשם יעל. לסיבוב הבא, למלחמה הבאה, מה אנחנו יכולים לעשות תוך כדי? מאחר וכבר בימים הראשונים ידענו על חלק מהדברים שהתרחשו, כלומר מלבד להפגין כל יום כל היום, האם יש דרך להכין את צה"ל לתורת לחימה או פתיחה באש אחרת? והאם יש לשומרים שתיקה, זו שאלה שנייה, אבל אפשר לענות עליה בקצרה, האם יש לשומרים שתיקה עדים מחיל האוויר? אז התשובה השנייה, על השאלה השנייה, התשובה היא כן. בכל מה שנוגע, אם הבנתי את השאלה נכון, בעצם איך אנחנו יכולים למנוע את ה... מה אנחנו יכולים לעשות כדי להכין את צה"ל למלחמה הבאה? אז פה חשוב לי להגיד, לעשות בעצם עבר. השיח שלנו, במובן הזה, הוא איתכם, הוא לא ימצא. זאת אומרת, אנחנו, את כל הכלים, את תוכנית האתיקה של צה"ל, שאבנר הזכיר, הם כבר קיימים. זאת אומרת, את חוקי המלחמה, כמו שמיכאל הציג, כבר קיימים. זאת אומרת, הכללים כבר שם. אנחנו, התפקיד שלנו, בסופו של דבר, זה שיתקיים כל הזמן דיון ציבורי. כי לדיון הציבורי הזה יכולות להיות כל מיני מטרות. הדיון הציבורי אולי יכול למנוע את המלחמה הבאה, אם נרים קול צעקה חזק מספיק, שאנחנו לא מוכנים כל שנתיים להיכנס למעגל דמים כזה. והוא גם יכול בסופו של דבר באמת להיות הכלי, שכשאנחנו, ואני מאמין שכולנו שמענו את המשפט הזה אין ספור פעמים, שיש לנו את הצבא הכי מוסרי בעולם, שהוא נובע, אני מאמין, לא רק מתוך איזשהו רצון, לא יודע, לעשות הסברה טובה לישראל, הוא נובע באמת מרצון אמיתי של כמעט וכל אזרח בישראל. ברגע שאנחנו מחליטים כחברה שאנחנו לא מנהלים יותר דיון בינינו על איך הצבא נלחם, אין לנו שום כלי ושום יכולת להשפיע בכלל על מידת האתיקה שלו, על מידת המוסר שלו. מכל הסיבות האלה, חשוב, אני חושב שהתפקיד שלנו כשוברים שתיקה, זה כל הזמן לתת את הבמה הזאת לחיילים, לספר מה שלחנו אותם לעשות, כדי שאנחנו בסופו של דבר כחברה, כציבור, נעשה את הדין והחשבון. שאלה אחרונה. אני מבקש קצת לפרט, אם אפשר, מה נעשה על ידי הארגון הזה
שעוברים שתיקה ועל ידי ארגונים אחרים שאתם בוודאי משתפים איתם פעולה לגבי העברת האינפורמציה של הדברים הנוראים שאנחנו כבר שמענו על חלק מהם לפני כן והיום הוספנו למישור הבינלאומי, מכיוון שלהודיע את זה או לדווח על זה רק בארץ כרגע במצב הקיים זה חשוב מאוד, אבל כנראה לא מועיל, כי אנחנו יודעים איזה ממשלה יש לנו כרגע. אני מקווה שבשבוע הבא או בשנה הבאה תהיה ממשלה אחרת, אבל בינתיים יכול להיות שהאמצעי היחידי הוא אמצעי בינלאומי, והשאלה היא מה אתם חושבים על זה ומה אתם עושים או עשיתם בנושא הזה. אני בכל אופן מייחס לו חשיבות קריטית, כי אחרת כנראה אנחנו לא יכולים להתקדם באופן מעשי. תודה. טוב, תודה. אני שומע מה אתה אומר. אני חייב להגיד שבאמת, בכל הכנות, אנחנו ארגון של חיילים, אנחנו ישראלים. אני חושב שאנחנו שמנו לעצמנו מטרה בראש ובראשונה להעלות את הדברים האלה כאן. ופה אנחנו משקיעים את רוב המאמצים שלנו וכמעט את כל האנרגיה שלנו. עכשיו, זה לא אומר שהדברים האלה לא מפורסמים ברבים. האינפורמציה הזאת נמצאת באתר, הדברים האלה מפורסמים ברחבי העולם, אבל אנחנו כארגון קוראים לחברה הישראלית לבחון את עצמה. ואנחנו כן, אפילו שמיכל אמר שזה לא יקרה וכנראה הוא צודק, אבל אנחנו כן קוראים להקמת ועדת חקירה חיצונית לצה"ל. זו כרגע העמדה שלנו, ואנחנו נעשה מה שאנחנו יכולים כדי שהדבר הזה ימשיך להתקיים, שהדיון הזה ימשיך להתקיים כאן. חברים, אנחנו נעצור כאן, ואנחנו נשמח אני רוצה להגיד תודה רבה לכל מי שהביאו. תודה על ההקשבה. הפעילים שלנו, ראיתי שיש פה עוד הרבה שאלות, הפעילים שלנו, כל החבר'ה, בקבוצות השחורות, שוברים שתיקה, ישמחו לענות לכם על כל שאלה, ואנחנו כאן כמובן שלושתנו. למטה, כמו שראיתם, יש גם את ספרי העדויות מצוק איתן, ככה נלחמנו בעזה 2014, כשאתם מוזמנים ויותר ממוזמנים לקחת, ויש שם גם פרסומים אחרים של שוברים שתיקה. אני רוצה להגיד מילה, הרבה פעמים אחרי אירועים כאלה ובכלל אחרי מפגשים איתנו, ניגשים אליי אנשים ושואלים מה אפשר לעשות. ואני מעריכה שגם היום זה יגיע. והתשובה שלי היא תמיד אותה תשובה, אני קודם כל מציעה לעשות את הדבר הכי קשה, וזה להצטרף אלינו וכל אחד וכל אחת בעצמו ובעצמה לשבור שתיקה. כי השתיקה הזאת היא קודם כל השתיקה של החיילים, השתיקה של כל אחד עם החוויה שלו, אבל בסוף השתיקה האמיתית שאנחנו מנסים לשבור פה זה השתיקה של החברה שלנו. ובמובן הזה אפשר לעשות את זה בשולחן השבת, גם זה לא הכי סימפטי. אפשר לקחת עוד ספרון אחד, עוד שניים או שלושה, לתת אותם לכמה אנשים שאתם מכירים ביד ולבקש מהם לקרוא. אפשר לעשות את זה ברשתות החברתיות, כמו שאבנר ציין, ואפשר תכלס בכל מקום שתמצאו לנכון. פשוט לדבר על הדברים ולהגיע למסקנות שלכם. שוב, תודה רבה לכל מי שהגיע אלינו.